עולי הגרדום, קהל נכבד, משפחתי שלי היקרה. התבקשתי לדבר היום בשם המשפחות השכולות. הרשו לי להודות על כך ולהביע תקווה שיעלה בידי לבטא את רחשי הלב של כולנו. כבת למשפחת דרזנר, סיפור קבורתם של דודי יחיאל ושל חבריו עולי הגרדום האחרים ליווה אותי מאז שעמדתי על דעתי. יעידו על כך גם האחים שלי, גם בני הדודים, גם ילדינו כולם. כילדה צעירה אני זוכרת את חרדת הקודש שנלוותה לכאב, את הכעס העצור על מעשה העוולה הנורא, ולצידם את הגאווה להיות בת למשפחה, שבו אותי כמו יחיאל ואחד מבנינו. יום העלייה לקברי עולי הגרדום ופרוטי כלא עכו היה אז בכ"ג באייר, יום נפילתו של מפקד האצ"ל דוד רזיאל. היה עליי לחכות לגיל 9 כדי להיכנס לחדר הגרדום. קודם לכן, סברו הוריי, אין טעם שיקח חלק במעמד כה מיוחד מבלי שאבין אותו לעומקו. הם רצו להרחיק מנפשי הצעירה את חבל התלייה, את המקום הנורא שבו מסרו דודי וחבריו את חייהם. היום אני יודעת שההמתנה הזאת לגיל 9 האדירה בעיניי מאוד את גודל המעמד. כילדה הרגשתי גם אני כמי שנוטלת חלק בשליחות חשובה, ומצאתי עצמי משננת את שמות עולי הגרדום לבל אטעה בהם, לבל יישמט מזיכרוני חלילה שמו של אחד מהם: שלמה בן יוסף, דוב גרונר, מרדכי אלקחי, יחיאל דוב דרזנר, אליעזר קשני, מאיר פיינשטיין, משה ברזני, אבשלום חביב, מאיר נקר, יעקב וייס, אליהו בית צורי ואליהו חכים. בני המשפחות השכולות, מאז אותה נסיעה, בכל מפגש לזכרם, בכל טקס אזכרה שאליהם הגעתי, ראיתי אתכם. איש איש נושא את זכרו של בן המשפחה הפרטי שלו, איש איש נושא את כאבם של ההורים, הסבים, הדודים, וגם את צער אובדנם של כל האחרים. אני פה כדי לומר לכם, בני הדור המבוגר ממני, כי השליחות שלכם חלחלה גם אלינו, לדור הבא, ועוברת גם לילדינו. אנחנו, שלא הכרנו את הגיבורים עולי הגרדום פנים אל פנים, למדנו להעריך את גבורתם ואת גודל הקרבתם דרך המסירות והנאמנות שבה הגעתם בני משפחה וחברים לדרך, לכל אירוע של אזכרה והנצחה, ואותנו לקחתם איתכם. ואיך יכולנו שלא להתפעל מגודל המעשה, מעוצמת ההקרבה. הבחורים הצעירים האלה, חלקם נערים ממש, עמדו בפני רגע בחייהם שבו נדרשו לקבל הכרעה גורלית. בידיהם הייתה נתונה הבחירה, האם למסור את נפשם או לבקש על נפשם. אין ספק שמחשבות על בית, אהבה, ילדים, הגשמה עצמית, לימודים עברו בראשם. מנגד עמדה שאלת כבודו הלאומי של עם, חירותו, עצמאותו, על כך הרי נלחמו. הבחורים הללו שראו עצמם שליחים של עם שלם, לא נסוגו ולא חזרו בהם. הם בחרו בדרך שבה יביאו את חירותם ויזקפו את גבם גם במאסר ובשבי, גם בדרכם אל הגרדום. הם היו נכונים להקרבה של היקר מכל, כדי לעמוד ולהצהיר בפה מלא ובגב זקוף, כי לעם ישראל הזכות להיות עם חופשי בארצו. המעשה יוצא הדופן של עולי הגרדום, גם אם נחרט בנצח, אינו מספיק. השפעתו תלויה בשני דברים: בכך שנמשיך לספר ולפאר ולחנך לאורו, ובכך שנמשיך גם אנחנו, בנינו ובני בנינו, אחרינו, לאחוז בשרשרת בדרך הראויה ולעסוק בבניינה של מדינת ישראל ובהגנה עליה. על כל דור מוטלת הבחירה, מה לשמר ואיך לחדש. מה לקחת איתו במסע הדורות ולהעביר לדור הבא. הבחירה הזו היא בחירה ערכית של שני דורות. של דור ההורים, בדרך שבה הם מוסרים את המקל לבניהם, ושל הבנים, בדרך שבה הם לוקחים על עצמם את האחריות לערכים ולמורשת. הבחירה הזו היא שתקבע במידה רבה מה יקרה לעם, כמה חזק יהיה החיבור בין עברו לעתידו,
מה הערכים והמורשת שינצור איתו, ומה ישמור עליו כיחיד ומיוחד בין העמים. ובבחירה הזו של כל דור, הסיפורים, הערכים, הרגשות שנצרבו בתודעה ובלב, כל אלה באים לידי ביטוי ביום פקודה, ביום שבו צריכים בנותינו ובנינו לקבל את הכרעותיהם שלהם. הרשו לי בהקשר זה לומר כמה מילים לאבא שלי, נפתלי, בשמי ובשם אחי, אפרים, נאוה ותמי, ובשם בני הזוג שלנו, בשם הנכדים כולם. אבא, בכל רמה חבריך אנחנו רואים אותך מממש את הצו. כאח שכול סיפרת על חיילים, מבקרים במוזיאון, מאזינים בחוגי בית או בתוכניות רדיו, וכל מי שליבו ייתה להקשיב ואוזנו ייתה לשמוע. ראינו אותך, אבא, נושא כל חייך את לפיד שליחותך בדבקות. כאיש חינוך, כציוני, כבן נאמן למשפחה הלוחמת בתוך המשפחה הציונית הגדולה של עם ישראל. וכך נחרטה בנו דמותך עמוק עמוק באהבה גדולה. ואותה המסירות שלך, אבא, ושל אמא לצדך, של החברים הנאמנים לדרך, של אחיך מנשה וצבי בהיותם בחיים, של משפחות עולי הגרדום כולם. המסירות הזאת להעיר ולספר, לדבר ולכבד, ללמד ולהדגיש, לימדה אותנו את כולנו עד כמה מיוחדת הייתה גבורתם של עולי הגרדום, ועד כמה התואר הזה, משפחת עולי הגרדום, הוא תואר שיש בו גאווה מלווה בחרדת קודש. תודה. תודה.